כשהתחלתי למעשה, העבודה הראשונה שהתחלתי איתה בסדרה הזאת, זה דווקא היהודים, במירון שהשתתפתי פעם בהילולה כזאת, שהלכתי לצלם, בסדמן. זה היה סדמן צילום שהשתתפתי בה, והתחלתי מהסדרה הזאת. תוך כדי פשוט התחלתי להתעניין ולאהוב את הדברים האלה שיצאו ונוצרו, ואז התחלתי להתעניין בנצרות, באסלאם, בכל הטקסיות שבזה, וכך התחלתי גם לחקור את עצמי וללמוד את כל הנושאים שלהם, אם זה כל טקס מדבר, זה יום שישי הטוב, לדוגמה, שבחלק מהכסים, פה למשל זה יום שישי הטוב, שזה יום למעשה, יום הסביבה של ישו. ביום שישי הוא נצלב, ויום שישי לפני הפסחא, כאן הם חוגגים את יום שישי הטוב. אז כל הדברים האלה חקרתי אותם תוך כדי הצילום, ופשוט הבנתי מה אני הולך לראות או לצלם ומה אני רוצה להוציא. וככה הצלחתי לעבוד על הסדרה הזאת, שלמעשה זו הסדרה הראשונה שפחות או יותר נוצרה. זה רק שלוש עבודות מתוך סדרה ענקית, רק שתדעו. כן. כן, דורית ראתה בערך. באמת, אז אנחנו רק נתנו פה ייצוג, אבל זה יכול להיות רק ככה התחלה לתערוכה מאוד מאוד מעניינת של כל מיני פולחנים שאלף ממש מתעניין בזה, ורואים את זה, ומתעניין גם, אם אתם תשימו לב, בזוויות המיוחדות שהן מאוד טבעיות לו. זה הרי לא מבוים. הזוויות לא מבוימות, וכדאי שתסתכלו, והן נראות כמבוימות, בגלל החושה המאוד טבעית של אלכס לקלוט רגעים של פולחן. הלאה. אז למעשה, הנגישות הכי גבוהה בארץ זה לנצרות. כי אין אצלם את הסגירה הזאת של המתחם או של הדת. אפשר לצלם אצלם מתי שרוצים, מה שרוצים. לכן הנצרות היא הכי קלה לצילום. רק צריך להכיר את הטפסים, איפה הם ולהגיע אליהם. יש פחות מהסגירה הזאת למשל, אבל יש ממש פעם בשנה פותחים את המקום הזה, שזה נקרא קסר אליהוד, שזה יד יריחו, שזה מעבר לגבול שלנו, ממש על הנהר, ורק פעם בשנה מותר להיכנס לשם, ואז לדעת בדיוק את היום, להצטרף לצליינים שמגיעים לתבילה שם, כי הנצרות מתחלקת למעשה לשניים, יש את האורתודוקסים שהם המזרחיים, ויש את הקתולים שהם המערביים. על פי הקתולים ישו נטבל בירדנית, ליד הכנרת, ועל פי האורתודוקסים ישו נטבל בקסר אליהוד, שזה ליד יריחו. אז היום הזה של התפילה הוא נמצא בקסר אליהוד בסוף ינואר, מתי שהוא בטווח של שבועיים. אז זה גם דברים שכן צריך להכיר את ההבדלים ביניהם ולפי הלוחות שנה שהם עובדים, כי הם עובדים לפי לוחות שנה שונים. אחד עובד לפי הגרגורני, ובקיצור, יש אצלנו הרבה סיפורים. עכשיו, שוב, להגיע לטקסים הייחודיים שלהם. למשל, שבוע לפני הפסחא יש את כפות הדקלים. ויש אחת האיקונות של הנוצרים האורתודוקסים. ההבדל, שוב, יש הבדל בין הקתולים לאורתודוקסים, שהאורתודוקסים האמונים באיקונות,
לעומת, אם תלכו בכנסייה אורתודוקסית, ההבדל שפשוט אצלם יש אייקונות כדברים שהם מקודשים, ואצל הקתולים תראו רק פסלים. אז זה חלק מההבדלים. אז... בכל מקום, אל תכנס את תיאולוגיה. רק אתה לא מאמין, לא כל כך מבין את זה. רק אם רק על ה... לא כל כך. אוקיי. בסדר, לא, חשבתי שזה... יש איקונות, יש איקונות. אצל הקתולים גם. ויש איקונות, רגע, יש איקונות אצל הקתולים, ואיקונות אצל ההבדל היחידי בין האורתודוקסים והקתולים מצד אחד, לבין הפרוטסטנטים מצד שני, שהפרוטסטנטים סטו מבחינה זו שהם חוזרים חזרה כביכול לנצרות הקדומה שדומה ליהדות, ורק הפרוטסטנטים מדברים על לא תעשה לך כל צלם. ולכן בכנסייה פרוטסטנטית יש רק את הצלב ואת הפשטות ולא את שאר הדברים. כאשר הכנסייה האורתודוקסית יש לה גם איקונות, יש לה גם צלים, בדיוק כמו שיש איקונות בכנסייה הקתולית. בכל אופן, החג של האיקונות אצלם זה בגלל שנאסר עליהם שימוש של האיקונות, ואחרי שישרו להם חוגגים את החג הזה של האיקונות. יש בנצרות מלחמת חורמה בין האלה ש... בימי הביניים, בנצרות יש מלחמת חורמה בין התיאולוגים שחשבו, אוקיי, בואו נלך כמו היהודים, לא תעשה לך כל צלם וכל תמונה. כאשר זה קשה ביותר, אנחנו רואים את זה לאורך דתות העולם. אנחנו גם היהודים בימינו, מה זאת אומרת לא תעשה לך כל צלם, הולכים לכותל המערבי בירושלים, דוחפים שם פתקים, מנשקים את האבנים, הולכים לבבא סאלי, לבבא פה ולבבא שם, לוקחים מים קדושים, יש את כל הרבנים, את הקבלה המעשית, וקשה מאוד לאדם הרגיל אכן לעקוב אחר לא תעשה לך כל צלם ולהיות בהפשטה טוטלית. זה פשוט קשה לאדם כאדם. אופיו של אדם קשה לו העניין הזה ביותר. ולכן תיאולוגים בימי הביניים, תיאולוגים נוצריים, חשבו כך. מכיוון שבני אדם קשה להם להגיע לדימוי של האלוהות כדבר אינסופי שלא ניתן ממש לגעת בו, ניתן להם כן יכולת של איקונה, יכולת של איזשהו דימוי פיזי, שישמש כמתווך בלב מאמין הזה, שהתשמש כאלף בית ויזואלי, אלף בית חזותי. אז זה, הנה יש פה מקום. אלף בית חזותי, ויקל עליהם להגיע לאינסוף. הרי כל עגל הזהב בתנ"ך זה גם כן איזושהי בעיה. רק אהרון, רק משה יוצא, וכבר אהרון והחבורה שמים להם את עגל הזהב. נכון? כל פעם יש איזושהי בעיה, אותה בעיה יש עם שאול שלא רוצה להמליך מלך, הוא אומר, יש לכם כבר מלך והיהודים, העברים אומרים, לא, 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 אנחנו רוצים מלך בשר ודם. זאת אומרת, הבעיה של מלחמת האיקונות, כאשר התיאולוגים בקבוצה השנייה אומרים, נכון, אנחנו מבינים שאיקונה היא מתווך בין האינסוף לבין בני אדם. אבל מאוד מאוד מסוכן, מכיוון שבני אדם עלולים להיתקע בתוך האיקונה. להיתקע ולחשוב שהאיקונה זה האלוהות. האמת, אם תשימו לב בספרד, אז יש לאכול כבר את הווילחן שלו, את הבתולה שלו. לווילחן דה קרמונה, לווילחן דה ולנסיה, לווילחן דה סביליה, לווילחן דה פה, לווילחן דה שם. ואני דיברתי עם קומר שמה, כשהייתי באחד מהכנסים, אמרתי לו, תגיד, מה? אבל זה פגע לי, הם לוקחים את כל הווילחן, על הכתפיים.
ויש איזושהי בעיה גדולה מאוד של פגניות, כי הם מאמינים אחרי בבירכם שהיא כל פעם איזה כבר אחר, הוא אומר, תגידי, את רוצה שיסכלו אותי באבנים? אי אפשר להחליט מהם אחרת. וזה לפני 3 שנים. את רוצה שיסכלו, ככה זה. שלא לחשוב שזה רק הם, כי כבר כמו אני אומרת לכם פה, זה נעשה יותר ויותר גרוע. עם המים הקדושים, עם המים פה, עם המים, רגע, הרב פינטו, מה אתם רוצים באוסחה? אין בעיה עם הרב פינטו, כל המשטרה באה אליהם לקבל ברכות. מה השיגעון הזה? השתגעתם? לא, ככה זה, בני אדם, פולחן של בני אדם. רק פה היהודים חושבים שהם לא פגנים, וכל אחד חושב שהשני פגני. בסופו של דבר כולם פגנים, כי קשה מאוד המושג, המרחב של האמצע, הוא קשה יותר להבנה. אוקיי. ולכן הייתה מלחמה מימי הביניים, מלחמה תיאולוגית על האיקונות. מה קורה? האם להשתמש באיקונה כמתווך להגיע לאינסוף? או האם האיקונה הזאת דווקא תגרום לבן אדם להיתקע בחומר? אתם מבינים מה שאני אומרת או לא כל כך? יש לי בתנ"ך של הנחש. מה? בתנ"ך. מה של הנחושת, משהו כזה? זה גם, היה בסדר לעשות בזה של נחש, נחש שמרפא, ואז משהם הפכו את הנחש לאל. ואז ביקשו שהוא... אין לי מושג מה מדברת. זה היה במדבר. הם לא הפכו את הנחש לאל. לא, לא, לא. זה סיפור נורא נחמד, אבל זה לא... הנחש, האל, האלוהות, לפי התנ"ך, היה איזשהו מקרה שנמאס לה פעם, פעמיים, שלוש מהטבע האנושי. ולכן היא שיסעה בבני אדם נחשים שיקישו וימיתו אותם. ובסופו של דבר, בסיוע של משה ובסיוע של משה שמייצג את העם, הוא לקח דימוי של הנחש, אותו נחש, עמד עם הדימוי של הנחש, וזה הפך כמובן סמל הרפואה, ואותו דימוי של נחש היה הפסיק את פעולת הנקישה של הנחשים עצמם. כלומר, שוב, אותו סיפור שאם את רוצה לרפא מישהו, אז את צריכה לקחת איזשהו את אותו רעל במינון כלשהו כדי לרפא את המחלה. אבל במינון מאוד מאוד קטן. זה מה שהיה שם. כן, אבל לא עשו מהנחש אל זה, או לא, לא. עשו מהעגל אל, אבל לא מהנחש. כן, דווקא יש סיפורים מפוכים, כמו מפסח של דגון, שכאילו, שנפל לדברי אליהו, נראה לי שהוא בא, ומכוח המילים, כאילו, להוכיח שהפסלים לא אמרו כלום. אף כבר בסיפורים כאלה, יש אפילו בתנ"ך להוכיח שהעקרונות לא מעניינות, לא רלוונטיות. העקרונות לא רלוונטיות, ואליהו, בשביל להוכיח שהעקרונות לא רלוונטיות, כל העובדי הבעל שהיו עם איקונו, פשוט קצת רצח אותם. כדי שזה לא יהיה רלוונטי לגמרי, מבינה? אז הוא קצת רצח כמה הלבדל היה עד שם בחיפה. ואנחנו מחכים לו כל פסח לרוצח הגדול. בשביל הוא בכלל פתר את בעיית האיקונו, את מבינה? כל מי שהיה לו איקונו וטרפים, דרך רוצח אותם, זה בכלל שמשמח לו, נכון? אנחנו נלחם את חורמה. כן, אבל עצם הלב שמלחמת החורמה כנגד הטרפים גורם לך להיות עוד יותר מטורף. הבנת? ברצון להוכיח שהאיקונות לא מדברות, אתה נעשה עוד יותר מטורף ועוד יותר פנאט. יש פה בעיה גדולה מאוד. זה בכלל בלי כוח לכל נושא הדת. בשביל להוכיח שהדת שלך היא השלטת והיא הכי טובה, אתה הורג בשם הדת. אם כך, ברור לנו לחלוטין, כן. ואם סתם, אז אני בא ל... אלה השומרונים, שהיהודים, או אחד ממלכת השכונאים האחרונים, פשוט התאספו 900,000 נפש מהם שהם חזרו לארץ. כן, למה לא? אז גם אנחנו לא הצדיקים הגדולים, בקיצור. כל דת יש לה את הקטע הזה של להרוג את האחר, להיות השליט. ושוב, זה השומרונים. יש לה מאוד חשוב מה שהזכרת עכשיו, שהחשמונאים
גם הרגו בר בגלל שהם נחשבו כיהודים, אבל לא על ידי החשמונאים, כיוון שהשומרונים, ובוא תגיד, אלכס, מה ההבדל בינם? השומרונים, אף אחד לא יודע מה ממש המקור של השומרונים. יכול להיות שהם באמת עבדים שהובאו לארץ וישבו אותם פה, והם קיבלו את היהדות עליהם. שהיהודים חזרו אחרי הגלות. היהודים גם היו חלקם עבדים, נכון? חלקם הגדול, רגע. רובם. כל אלה שבאו ממצרים גם היו עבדים. זה נורא נחמד. אז עכשיו הרגו אותם כי אלה היו עבדים. אני רק רוצה להראות לכם איך מתגלגלת ההיסטוריה. לא, עוד יותר גרוע מזה שהם חזרו לארץ אחרי הגלות הראשונה. פשוט... חלקם לא היו ממש יהודים, אבל הם עלו ואז קיבלו גם הם את היהדות לפי אלה שבאו החדשים. הם היו למעשה בארץ והם מרוכזים, היו באזור של שכם, מרוכזים, כל האזור הזה זה היה שלהם. ההבדל ביניהם לבין היהדות למעשה, שהם לא מקבלים שום דבר של התורה שבעל פה. כל מה שהם מאמינים זה התורה שהייתה פעם מה שקיבלנו. בכתובים. בכתובים, בדיוק. והם מבצעים אותו כלשונו, פשוט. אין אצלם שום שינוי, שום... אין אצלם למשל מושג של שלום שבת. שם, שלום שבת. שהדתיים היום שמים שלום שבת בשביל להפעיל, לכבוד ולורא, אין אצלם דבר כזה. אין לפתוח מקרר בשבת, לדוגמה. הם בעצם, כאילו, כל מה שנשמע. עכשיו, הם מאמינים גם בשלוש הרגלים, כמו שאצלנו, שבועות, פסח וסוכות, שסוכות אצלהם זה סוכות באמת בבית, כל אחד עושה בבית של הסוכה, שהסוכה היא למעשה רשת ששמים מתחת לגג של הבית, והם ממלאים אותו במלא מלא פירות. זה הסוכה שלהם. שבועות ופסח, יש להם עלייה לרגל כמו אצלנו, שבלילה הראשון של פסח, מה שאצלנו ליל הסדר, הם פשוט עושים את זבח פסח, זה התמונה מזבח פסח, שלכל משפחה למעשה יש לה את הכבש שלה של השוחטים, ויש להם... שמחה וששון לטבעונים. 48 בורות לכבשים שלהם, שהם שוחטים. ואחרי שהם הולכים, אוכלים אותם, ומה שנשאר להם הם פשוט לא זורקים, לא שומרים לעוד שבוע, אלא מחזירים ב-12 בלילה, וב-1 בלילה מבקים מנורה גדולה ושורפים את כל השאריות. גם אני רוצה כאן, כל פעם אנחנו גם נעשה את זה יחד, מאוד מאוד חשוב מה שאליקס מיידע אותנו. גם כמו שאמרתי לכם שהיסוד הזה להבין את האין סוף הוא קשה ביותר, וגם אתם רואים משה כאילו במיתוס יורד פעם שנייה ומנתץ את עשר הדיברות, הוא רואה לפנה שמיני בבקשה, בנו שם את העגל, וכבר הסברתי שאין דת או אין מקום שבאמת מאוד מאוד יכולים להבין את האין סוף, את מושג האלוהות שנמצא מעבר לזמן ולחלל. אז יש כן מגמות לכל דת, מגמות אוניברסליות כאלה שרוצות לדלג על הדימוי הזה, על הדימוי, על האיקונה, על הרליקיום. הרליקיום זה, הייתי להגיד בנצרות, משהו קדוש, על המים הקדושים, ואמרתי לכם, אצלנו יש אבנים קדושות, זה מנהל. אז זה דבר קשה ביותר, יש, נגיד למשל אצל הבודהיסטים, אם מסתכלים על הבודהיזם עצמו, הבודהיזם עצמו מלא איקונות, יש להם המון בודיסטוות, המון בודות, אין הבדל. אבל אם מסתכלים על מגמה ופילוסופיה כמו זה בודהיזם, שזה מיעוט במיעוט שמה, אין איקונות, אבל זה מאוד אליטיסטי. אותו דבר ההינדים, אלף אלים, כל מקום יש לי את האל שלי, מה לא? אבל אם אני הולכת לטנטרה ההינדית או לאיזושהי מטאפיזיקה ההינדית, שזה שוב פעם מעטי מעט עוסקים בזה, שם אני כן מלמד את עצמי לא להיות עבד לדימוי. אתם מבינים?
או עצם באסלאם הסופי, כי אחרת אם אני שיעה שלא נדע, אם אני עלאווי שלא נדע, אם אני סונאה שלא נדע, הם רוצחים אחד את השני מההתחלה, בדיוק כמו הנוצרים. בדיוק כמו שהחשמונאים רוצחים יהודים אחרים, כמו שזה לא קיים. אז בדיוק כמו שפה האורתודוקסים חושבים שלהתגייר זה רק האורתודוקסים וכל השאר, זה לא. רק עכשיו, השנה הזאת הקצו כסף לקונסרבטיבים. 2014, הקצו מעט כסף לקונסרבטיבים, אבל אתה לא יכול להתגייר על פיהם, אין מה לעשות. אתם רואים, אז אצלנו דרך אגב, נגיד מגמה אוניברסלית כמעט לא קיימת. אם אצל המוסלמים יש לכם את הסופים, אצל הבודהיסטים זה הזן בודהיזם וכו', אצלנו אפילו בקבלה זה תלוי בתיאולוג שמדבר על הקבלה. אם זה גרשום שולם הוא אוניברסלי. אבל אם זה לא גרשום שולם, אז יש שם איזושהי בעיה קשה מאוד שעדיין מאמינה שהיהודים הם, יש להם נשמה יתרה. והם על סגולה ולכן הם הרבה יותר, יש להם משמעות חשובה יותר מאשר לשאר האבויים, שזה די קטסטרוף. ראינו את הידית את דליה דנון, ואת זוכרת דליה שכמה שהבחורות שדיברו שם על שלוש האימהות החסודות, היו בהלם שאמרתי להם מה שכתוב בתנ"ך, שאף אחת מהאימהות האלה לא הייתה ממש חסודה, אלוהים ישמור אותן. מה קרה? לא מה שקרה, אף אחת לא הייתה חסודה. אז האוניברסליות והדתות זה משהו אחר לגמרי. האוניברסליות זה אומר אמונה באינסוף ללא הגדרות. אתם מבינים מה שאני מדברת? או לא מרים מבינה שאני מדברת היום? אז אני חושבת. וואו, את רואה. יפה. את מבינה? יופי. בסדר? עכשיו עוד ארכיטיפ אחד שהזכיר אלכס, הקורבן. די פרימיטיבי עם כל החבורה הזאת, אבל הם לא היחידים. אנחנו יודעים שבניו ייר אין נוצרי שאין לו את התרנגול הודו הענק, ואפילו אובמה נתן חופש לאיזה כמה? שני תרנגולות זה היו עולם, או משהו שכזה, זה היה בטלוויזיה, בכל מקום, שני תרנגולות הודו לא נשחטו והושמו על השולחן, זה היה משהו ענק בארצות הברית כאן. הראו את התרנגולות, הדיוקן של התרנגולות שלא רצחו אותם, לא באמת. או לא הרגו אותם, ואני חוגג כאדם, שוב פעם, לא המגמות האוניברסליות המעטות האלה שהם באמת טבעונים דרך אגב, מה לעשות. אבל כל השאר נמצאים תמיד באיזשהו מתח בין מקריב וקורבן. אם אני לא מקריב את עצמי, אז אני לא מאמין טוב. יש לנו את זה? נו מה, חנה ימין, איך לא? מקריבה את כל הבנים שלה. למה הקיסר אמר לי, שהוא רוצה שישתחוו לאיזה פסל, לא יודע שזה פסל, מה אכפת לך? תשתחווה לפסל, מה הבעיה? לא, מקריבה את שמונה הילדים שלה והופכת לגיבורה. איזו שאלה, מה קרה? אז כל המימד הזה, של ההקרבה הוא גם כן מושג מאוד פגני שנמצא בכל דת. אין מה לעשות. ומתי בנצרות שכולם מתפללים לאלוהות שהקריבה את עצמה? רגע, ומה אם לא הייתה מקריבה את עצמה? מה קורה? ואז האלוהות הקריבה את עצמה. כי היהודים מקריבים את עצמם. המוסלמים ברור עם כל ההצלפות מקריבים את עצמם, מאלה שהקריבו את עצמם, אבל בדרך כלל גם מקריבים את הסובב. זאת אומרת, וזה מאוד עמוק שוב פעם בטבע האנושי, זה ארכיטיפ אנושי. אז אנחנו יודעים שאצל האינדיאנים הפרה-קולומביאנים, אם אתה לא היית מקריב את האויב, אז היה רע מאוד. מכיוון שהאלים באל השמש צריך את הדם כדי להתחיות ולחיות, ולכן הם גרגו אחד את השני, כיוון שהם צריכים המון מתים שהקריבו את הצבש של אלה הקריב, וכמובן בתולות שהוקרבו ונזרקו וכולי וכולי. זאת אומרת, אם אתם מסתכלים, שלא לדבר על התקופה הקלטית,
ששמה הקריבו ושמו את הקורבן בתוך עצים, שמחה וססון של בני האדם מתחילת היותם, הם מקריבים את הילדים שלהם, את הבתולות שלהם, את האויב, הם מקריבים, לנו יש את חנה ושמונת ילדיה, זה ברור, ובר כוכבה הנחמד, מי שלא רצה להילחם, פשוט גם הרב אותו שם במצדה, זה גם קיים את השמחה הגדולה. לא התאבדת, אני רצה בך. אנחנו כולנו חוגגים עם בר כוכבה בתור דמות נפלאה. מה קרה שם? זה מה שקרה שם. או שאתה מתאבד או שאני רוצה אותך, וזה מה שקרה. ורבי עקיבא הזה היה אחד מהאנשים הכי פנאטים שיכולים להיות. זאת אומרת, אם אתם תסתכלו, כל דת שאין בה סממן מיניוסלי, ויש בה איזשהו מימד של דימוי, היא מקריבה, היא נופלת לקורבן ומקריב, ומשהו קשה ביותר. ולכן פה הם מקריבים החמולה הזאת, שהיא גם כן לא סימפטית במיוחד, מקריבים כבשים וכולי, למה לא? אם אני לא מקריב כבר בן אדם, אז אני מקריב כבש. והדבר הענק ביהדות היה, שהקריבו הרי ילדים, אנחנו רואים את המיתולוגיה היוונית, איפיגניה וכולי, מקריבים. או שמרים שבאה לקראת הגנרל, בתפתח, בתפתח שבאה לקראת הגנרל, כלומר, כל מי שיבוא אני אקריב אותו, פתאום זה פתאום. זה מימד פגני שקיים כל הזמן. בנפש האנושית, הרצון להקרבה, פשוט נורא. וזה מתקיים לאורך, ששוב פעם, הבודה, אם אני לוקח את הזן בודהיזם, יוצא מזה. כלום מקריב כלום. לכן זה דת למעטים, למעטים. אנחנו מדברים על הבודות, ממש למעטים, רק דקה. אנחנו יודעים גם שעם העקדה, שוב פעם, כיוון שאני מקריב את הבן, מה אברהם מצווה? בוא, בשביל לאהוב אותי, תעבוד את מי שאתה אוהב. ואז איזו שמחה גדולה. הוא לא עוקד אותו, יש עין, עוקד את העין. שלא לדבר על המזרח הרחוק. שהם עוקדים כל הזמן איילים בתוך אש, דימויים בתוך, מאוד מאוד יפים, איילים שנשרפים, מאושרים טוטלית מזה. יש איזשהו בעיה של ארכיטיפ, של אדם כאדם, של טבע האדם. סליחה רגע. קצת יותר לשם, אז לא תירדמי. אני קצת מעייפת. גם את. אני קצת מעייפת. כל מי שנמצא בשורה ישרה, קצת טיפה. שם. תגעי. יש לי בעיה שאני מעייפת. מה? כן, כן, תודה. אז איפה היינו בעקידה הזאת? בכל מקום, בכל דת, אתם רואים את נושא הקורבן, שלא לדבר על הנצרות שאתה מדרך חגיגה ענקית, ענקית. ויש לנו קדושה לכל דבר. וקדוש ממונה לכל מקרה ולכל יום. והקדוש הממונה באלף שיטות אתה ממונה. א' אתה על הדלגל, והשני סן סבסטיאן בחיצים, השלישית עורפים לך את הראש, מבטרים הסופים, מבטרים אותם. שמחה גדולה וענקית של ההקרבות והקורבנות לכל אורך ההיסטוריה של המין האנושי, שברור לו לחלוטין שהוא מוטב הוא מאשר הצ'ימפנזה, אני לא בשביל בטוחה בזה, אבל מילי. אז זו בעיה אחת של ההקרבות הגדולות האלה, אוקיי? בואו הלאה. אז דיברנו על שני דברים, נכון? החטיב שזה אינסוף, הדימוי וקורבן מקריב. הלאה. אז יש להם את הזבח פסח, שהם עולים בשבי של פסח, ובשבועות הם עולים לארגזים למעלה, הם משווים למטה והם עולים למעלה לארגזים, קצת יותר גבוה. והם עושים שם את ההקפות ויש להם את הספר התורה שלהם. פשוט הם עושים איתו הקפות, הנבעות, הם מתפללים. טקס מאוד
לפני, זה מתחיל בארבע לפני הבוקר, וזה נשלח עד שמונה בבוקר. עכשיו... תוצאה לה, והסדרה האחרונה? יש את הסדרה הזאת. אז אני כבר אדבר על זה, כי אם יהיה מעט כזה, אנחנו נדבר על זה, או שאתה רוצה להגיד כמה מילים עליה גם. זה סדרה שצלמתי במקרה, פשוט נפלתי על היום שהאפיפיור הקודם שנפטר, אז מצאתי צליינים שיושבים פה בכניסת הקבר, ופשוט מתפללים לגילוי נשמתו. ויש פה את הסדרה הזאת של מתוך כניסת הקבר. עוד ארכיטיפ מאוד חשוב. האדם צריך איזשהו מתווך כל הזמן, כמו שאמרנו, כמו שאמרנו לכם. אני צריך איזשהו מתווך, כזה כהן גדול. ולכן גם ביהדות יש איזושהי היררכיה, שזה גם תו של האמונה של בני אדם. יש, הם חיים, חיים, בני אדם חיים בהיררכיה. כל הזמן יש היררכיה. יש אליל שהוא טוב, הוא הבורא, יש כמובן אליל שהוא קצת פחות סימפטי, והוא הממית. יש בדתות המונותאיסטיות אותו אל ממונה על זה שהוא בורא ועל זה שהוא ממית. אבל לא תמיד. אצל האינדים יש לך אל שבורא ואל שמשחרר ואל שממית. גם אצל הנורדים יש אחד לכל פונקציה, אבל יש לזה שוב פעם איזשהו ארכיטיפ מאוד מאוד משותף לכל הדתות, אלים שבוראים ואלים שממיתים, כי זה מה שקורה. עכשיו, מה קורה? אלים שממיתים זה מפחיד. אני מפחד מזה. וואלה, הגעת בזמן שלהם. ממש, אוקיי. אז אלים ממיתים זה אני פוחד. ואני רוצה לשמר את החיים. אז שוב פעם, בכל דת יש לך את הקרנאות. ואת הסגולות, איך לשמר טוב יותר את החיים. ואז אני צריך מייצג. מישהו שייצג אותי ושיגיד לי מה לעשות ואיך. ולכן אצל היהודים כמובן זה האלוהות, אחר כך יש כמובן הנביא, משה, רבנו, שזה האיש שממש serves as a bridge, הוא ממש המגשר בין האלוהות לבין שאר בני אדם. הוא המגשר, נושא של מגשר. ישוע הנוצרי גם הוא מגשר. מוחמד גם הוא מגשר. יש את נושא המגשר שהוא כארכיטיפ בכל הדתות. ואז יש לי היררכיה, מה קורה אחרי המגשר? אז יש לי כהן גדול, ויש לי כהנים, ויש לי לוויים, ויש לי כל הג'מה. וזה נמצא לך מקום. ואם בנצרות אותו דבר, יש לי את האפיפיור, שהוא מייצג האלוהות עלי אדמות, בדיוק כמו פרעה. מה הוא פרעה? אל פרעה מייצג אלוהות עלי אדמות. מה קורה במקדשים במסופוטמיה? כל הקדשות שאפשר היה לשכב איתן בבתי המקדש, הקדשות הן מייצגות של האלה הגדולה עלי אדמות. יפה. זאת אומרת, יש לי תמיד איזשהו מייצג עלי אדמות, ואני שומע מה שהוא אומר. גם אצלנו יש מייצגים מצוינים. כל הזמן רצים עליהם, ולא יאומן, אפילו הנשיא, ואפילו המשטרה, ואפילו כולם, כמו שאמרנו מקודם, ולא יאומן איך רצים עליהם. אבל נורא אהבתי את מה שאמר יאיר לפיד, על זה שלא עזר וכמה אוליגרפים שהתרוששו טוטלית מזה שהם הלכו לכל הרבנים, היו צריכים כנראה ללכת ליועצים פיננסיים, היה לא הרבה, הרבה יותר טוב, לא? אומר, דאנטלר. מה, כן, כן, דאנטלר, כל הזמן הלך רבן, אז זה במה, חבל שהלכת לה, היית הולך ליועץ פיננסי. לא היית נמצא במצב כזה גרוע. אבל לא, הם הולכים לרפרזנטטיבים, ושוב פעם. גם הארכיטיפ הזה של היררכיה נמצא בכל הדתות. שימו לב, גם אצל האורתודוקסים, או מה קרה אצל האורתודוקסים? למה הם ערכו אחד את השני, אתה חושב? כי הם לא מכירים באפיפיור. מה קורה לכנסייה האנגליקנית? לא מכירה באפיפיור כנציג אלוהים. אתם לא מכירים אותי כנציג אלוהים.
קצר אתכם קצת מחד. השניים רוצחים קצת אותם, ואז יש 100 שנים של על זה, מי נציג האלוהים עלי אדמות. עכשיו, מילא הם, שזה פרוטסטנטים וקתולים, אבל מה עם האורתודוקסים? לא מאמינים באפיפיור, 100% קצת נערור אתכם, ואנחנו קצת נערור אתכם, ורציחות הדדיות מי הנציג עלי אדמות. סליחה שאני מראה לכם על ארכיטיפים אנושיים, אולי תלכו פה קצת מדורדחים על הטבע האנושי, אבל זה מה שקורה. וזה מה שיש, וזה מה שזה עד היום. אני עשיתי שגיאה עצומה לפני כמה שנים, רצתי למזרח ירושלים עם דיסים, עם הנהג שלי, ועשיתי שגיאה ושאלתי כומר אורתודוקסי, ראיתי שהוא אורתודוקסי, אמרתי לדיסים, דיסים. איזה שגיאה עשיתי? דיסים, תגיד לי, איפה כאן יושבת, מוזמנת אצל נציג האפיפיור דרך אגב. אז איפה פה נציג האפיפיור הזה? תפו, הוא עשה ולא ענך, אמרתי, איתך. וירד, טוב שלא ירד עליי. והיה שנייה, אמרתי, אתה יודע מה? זה קרוב, הוא יודע איפה זה. עם היריקה הזאת, ופה אנחנו ממש קרובים, אל תדע. במרחק יריקה. במרחק יריקה זה היה. במרחק יריקה שלו כבר היינו שם. בבקשה, מה יכול להיות? אוקיי, אז הנה פה הם, שתבינו שהאפיפיור בדיוק כמו מצרים לפני אלפי שנים, הוא נציג האלוהים, ואנחנו כנראה. מה קרה כשזה הרב כאן, חלילה וחס, שהוא עצמו חשוב נפטר, אלוהים ישמע מה שקורה פה. שלא מילא האפיפיור. מה קרה שהרבי מניו יורק מת? אתם זוכרים? איזה מהם? הוא המשיח. בלובביץ'? בלובביץ', מה קרה? חיכו שיקום. עד היום לוקחים ספרים ומחכים לראות את התשובות שלו. ומחכים. ומה קרה כשהוא לא קם? באו אחרי 7 ימים, נכון? כי אז הוא יקום. ומה קרה כשהוא לא קם אחרי 7 ימים? מה כתבו? משיח קם. מה כתוב בחב"ד? משיח חי וקיים. עם מי, עם איזה דיוקן? של הרבי מלובביץ', למה לא? לא, שלא תחשבו כאן חס ושלום, שאנחנו מדברים על כל מיני חבר'ה אחרים, שכאן זה יוצא מן הכלל. זה לא, זה רק קרוב לכם, אבל זה בדיוק אותה בערות, מה שאנחנו קוראים בזה בודהיזם איגנורנס, שזה ככה חי לו האדם האלוהי. ופה זה שוב אחד מהארכיטיפים, כן, על האבל הגדול, אלוהים ישמו שנציג האלוהות עלי אדמות מת. מת. סביבה טובה, לא? זה לא חשוב. השתגעת? לא חשוב. לא חשוב. מה, לא חשוב. מבינה? לא חשוב. אבל זה שוב אחרת. ההיררכיה הזאת, שיש נציג של אלוהות. זה נמצא שם מאוד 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 עמוק בטבע האנושי. אבל אל תחשבו שרק בטבע האנושי כאן, אלא גם באמונות שלו למעלה. כי לנו, למשל, לכל ליהודים, ובעקבותינו הנוצרים והמוסלמים, יש היררכיה של אלים. כמה שכבות של אלים יש, אתם חושבים? 7 שכבות, יש לנו רב, אלים מלאכים ומלאכים ותת מלאכים. המילא למעלה, ובגיהנום מי שולט? השטן סמאל ואשתו? לילית. לילית. ולמעלה מי אשתו של האלוהות לפי השכינה. השכינה. האלוהות והשכינה למעלה, עם רבי המלאכים, מלאכים, יראת 7 מדורי גן עדן, כמו אצל דנטה, 7 מדורי גיהנום, מי המחוצ'יק שממונה למטה, סמאל או השטן, עם לילית, וכל קהל וצבא של שדונים, מה שאמרתי לכם. וכולם, מה עושים? למה מבינים? להקריב אותך עד אין סוף. באש וברותחים ובמים ובמה שאתה רוצה בדקירות. והנה שוב פעם הארכיטיפ הזה של מקריב קורבן, שהוא חלק מהטבע האנושי, יוצא החוצה. כל כנסייה קתולית, אוסטרית, הם נפלאים. הם פשוט נפלאים. אלה מזוכיסטים וסדיסטים, שזה פשוט לא יאומן. תיגשו לאוסטריה לכפרים הקטנים, תלכו ותראו, וואלה, איזה
זה הקורבנות והקרבות, זה פשוט לא יומן ומתאים, וזה יופי, נפלא. שלא לדבר על קאי או על ההינדים, זה גם לא שמחת חיים גדולה, כן. גם היה משהו, למשל, של השיעה שהולכים ברחוב ומצליפים בעצמם. טוב, השם הוא בוודאי, עד דם, עד זו דם, והישראלים שהולכים לבבות והודו זה יותר טוב. אבל תראי, שמה הוא מצליף על עצמו, אחר כך הוא שם יהוד או משהו, יום אחד. הבבא שם את עצמו לחיים עם יד למעלה, ולא, את יודעת, או שהם הולכים למשל לטיבטים, שזה גם בשמחת חיים גדולה, תמיד, ממש לא, שהולכים ונסגרים באיזו מערה, ולא, ורק עם אוכל מועט, וכמובן לא מתרחצים, יוצאים משם כנראה עם קהל פרושים וכינים וקרציות והכל מוארים. ברור, תוכל ברור. היית בחוץ של שנתיים של העובדת שאתה מואר. אתה מואר, אתה יוצא פסיכופת לגמרי. נו עכשיו, עכשיו הדבר המעניין שלכם, כל ההזויות האלה. כל עם רואה את האלוהים בדימוי של עצמו. כלומר, אם את יפנית, אני שפה יפנית. את קוריאנית, עוד שפה קוריאנית. את נורווגית, קתולית, מלאכים לומדים. אבל אם את רוצה להיות אפריקאית, אז השמן האפריקאי הוא שחור משחור. אוי ואבוי, אבל אם חלילה יוולד להם מישהו, על בינו הם רוצחים אותו. הם שמים אותו ליד הנער. כי הוא לבן, הוא לבן, הוא עדיין לא שייך, הוא שייך לעולם ההוא שימות. וכל אחד עם הדימוי שלו, וההיררכיה, זה גם כן, יש לנו את כל ההיררכיה, ויש כאן, בוא תסביר רגע את הפסנית, איפה שהניחו את ישוע הנוצרי. זו כניסה בטבע, בכניסה, התכונה הנוצרית, זה ממש בכניסה, זה האבן שהניחו עליו את ישו לאחר ההורדה מהצלב. זה אבן המשיכה למעשה, שמשכו אותו בשמן לפני הקבועה. זה הכפה שם. נורא חשוב, זה נורא חשוב. עכשיו, הנה עוד דימוי אחד, עוד ארכיטיפ אחד. יש לי ארכיטיפ איך אני מגשר בין העולם של האלוהיות לבין העולם הזה. אז, או שיש לנו כהן גדול, או שיש לנו אפיפיור או פרעה או שמן. אם אני אפריקאי, או אני ברזילאי, או אני אינדיאני, יש לי את השמן, השמן הוא מגשר. או אם אני יפני, השמן מגשר. ואז שוב פעם זה הממד של הברידג', של הגשר בין העולמות, בין העולם של הנסתר לעולם הזה, ומכיוון שיש עולמות כאלה, אז יש גם מסעות הדדים. או שהאלוהיות מתגלות לבני אדם, או שבני אדם עוברים תהליך כזה שהם עוברים מה שנקרא די אסנשן, עלייה לשמיים. יש לכם את המיתולוגיה כזאת, כל מיתולוגיה היוונית, אנחנו נראה, מישהו שהתנהג, שעבר דרך אגב מסעות של הקרבה וכולי, ברור, לחלוטין, ואז הוא מקבל על זה פרס וזוכה בהעלה. מה קורה למריה אצל הקתולים? קורה לה שיש את האסנשן, העלייה של מריה לשמיים, יושבת ליד ישוע הנוצרי, תחת רגליה הנחש, ועוברת את המורפוזה מהיותה בן אדם לאלה. מה קרה לאליהו הנביא? מרכבה השמיים. מה קרה לאלישה? אחרי שהוא קצת גרם לשני ילדים שאמרו לו שהוא קרח, נכון? התעצבן שאמרו שהוא קרח. יצאו שני דובים מהיער, אכלו את הילדים, קודם כל, טרפו את הילדים כי אמרו עליו קרח קרח. אחרי שטרפו אותו, הוא עלה לשמיים. אבל קודם כל, שלא יגידו עליו קרח. מי שאמר שקרח, יאללה, דובים יפקו אתכם. ואז הוא עולה לשמיים, בשמחה. אז מה שקורה,
שיש לנו את הגורם שוב פעם בכל מקום של איך אני עובר בגשר למעלה, זה העלאה של מריה, שזה נגיד, או העלאה של אליהו לכולי וכולי, או כמובן העלאה של מוחמד על הסוסה שלו לשמיים. אולם הוא יהיו שמיים כבר ישירות, לא נקברים באדמה. אבל יש גם את המסע ההפוך, איך יורדים מלאכים למטה, נכון? למשל, אצל אברהם אבינו, מי אומר לו שאשתו תלד? שלושה מלאכים. מי אומר לאמו של שמשון שהיא תלד מישהו מיוחד? מלאך, נכון? עכשיו, המלאכים האלה תלוי שוב פעם בכל דעת איך הם נראים. אם זה אצל היפנים, אז המלאכים שלהם נראים או כאדם זקן, או כאישה יפה, או כבעלי חיים, בדרך כלל שועל זה טוב, צבי זה טוב, לדוגמה, אצלהם. אז הנה יש לנו או ציפור, ציפורים. גם אצל האינדיאנים יש ציפורים, כ-messengers of the God. מלאכים של המלאכים ש... ולכן כאן, הדבר הכי חשוב אצל ישוע הנוצרי, זה אחרי שהוא מת, the descent of the cross, מורידים אותו מהצלב, נכון? ובסופו של דבר, קוברים אותו, והוא, יש את האסנשן, את העלייה, השמיימה, אחרי שלושה ימים, אין בקבר אף אחד, והוא עובר את מה שנקרא transfiguration. מה זה transfiguration? את המימד הזה שאני מחומר הופך לרוח. מילא המלאכים באים לפה והולכים, לא צריכים לעשות שום דבר. הכי הרבה מה שהם צריכים לעשות לפעמים, לפי ישן אני, שלפעמים אין להם ממש צורה. הם רוצים להגיד משהו, נכנסים למישהו והופכים לדיבוק. הדיבוק של חנה רובינה. זה רוח, זה רוח, אין לי מה אני אעשה. הפכתי לרוח רפאים. בא לי לעשות משהו רע למישהו, או בא לי להיות אצל מישהי שלא רצתה אותי. טרח נכנס לתוך האדם, שהוא הופך לאדם פוססט. אבל יש תמיד בלגן בין שני העולמות. והאסנשן של יהושע, זה דבר ענק, כאשר הוא כמובן עולה השמיימה, יורד שוב פעם, הולך בין בני אדם ואומר להם, לא איתם גרד, אל תגעו בי, כי אני רק נראה כמו בן אדם עכשיו, כדי שתראו אותי ככה, אבל אני כבר לא בן אדם. אני כבר איזשהו אלי. עכשיו שאלה. מה? עכשיו שאלה. ודאי. אלמנט של היעלמות, כמו למשל האימאמים, השיר, של היעלמים, אז באותה מידה אסנשן עלייה? יפה מאוד, בדיוק באותה מידה. נכון מאוד. אני נעלם כאדם, אין לי, גמרתי. אני כבר לא, אני הופך, יש לי טרנספיגורציה. טרנספיגורציה זאת אומרת, מעבר לפיגורציה, מעבר לקונקרטי. נעלמים, גמרנו. Nobody here. Nobody here. אוקיי. אז הנה פה, הטקס החשוב הזה. של הירידה מהצלב, כי אנחנו יודעים שבסופו של דבר הוא יקום לתחייה, ודרך כמעטו לתחייה יגאל את כל העולמות. ו? הסדרה האחרונה, הסדרה המוסלמית, שם, שלמעשה הכי קשה היה לצלם אותם, כי קשה להיכנס לתוך המסגדים ולא כל כך משתפי פעולה ולא כל כך לצלם שם. יפה. ודרך אגב, אנחנו בסדנה שיש לי בבית, ככה התחלנו קצת להכיר את ג'לאל רומי. ניתן לו בשנה הבאה, ניתן במדרשה משהו על הסופי, שזה מגמה באסלאם נפלאה, שהיא אוניברסליסטית והיא ברוח כל מה שרציתי לדבר איתכם עד עכשיו. עכשיו, רק כדי לסיים את זה, משהו שבודה אולי גם כן, התורה של בודה השפיעה על הסופים כנראה, כאשר שואלים את בודה מה אתה, אז הוא שואל לי אותה, אתה אלוהים? לא. אתה מלאך? לא. מה אתה? ער. מה זה ער? אלוהות
זה להימלט ממספר הארכיטיפים שסיפרתי לכם פה, שטבועים בבני אדם, יש לי בני אדם, בטח לא רואים את זה אצל האחרים, ולא רואים את זה אצלהם. אני, יש לי פה, זו הרצאה נורא נורא סמוכה, ואני נתתי רק מעט דברים, כי אתם כבר נרדמים, פה רובכם נרדמים, וזה חוץ מהתלמידה שלי, כמובן, או שירה והתלמידים שלי, של המדרשה, שמכירים כבר את האנרגיות, התלמידים שלי מהסדנה, האחרים זה קשה להם, אבל אם אתם רוצים שאלות, האמת היא ששאלה כללית כאילו לגבי השמונים, מה ההבדל ביניהם לבין התנאים, אני יכולה להגיד, כי שניהם לא מקבלים את הדבר שונה הפה. ההבדל היא קודם כל בזה שהיהדות מכירה בקרעים ובשומרונים היא לא מכירה. לא כזאת. לא, בקרעים מכירים. חלק, אם את... אם ניכנס קראי לבית כנסת, הוא חלק מהבניין. שומרוני לא יתפשב כחלק מהבניין, לדוגמה. זה אחד. שניים, הקראים מניחים פנימיים, שומרוניים לא. לדוגמה. אבל הקראים גם לא מאמינים בתורה שבעל פה. זה הדמיון היחידי. ששניהם מאמינים רק בתורה הכתובה. ולא לתורה שבעל פה. זה ההבדל היחידי בין הקראים לילדים. אבל מה בכל אופן מבדיל ביניהם? הם לא נושאים תפילים הלאה? זה שהתפילה שלהם היא שונה, השפה שלהם שונה והשפה התורה שלהם שונה, הקראים מתפללים בארמית. בארמית? הקראים? כמו היהודים. אוקיי, והשומרונים? והשומרונים לא, זו שפה יפודית שלהם, עברית עתיקה. הוא לא ממש מובן, הוא לא דומה לא לארמית ולא... מה אתה אומר? אהה, והקראים עדיין בארמית. כן. שומרים על הארמית. כן. אוקיי. כמו עוד הדורסים? איפה הם יושבים את הקראים? הקראים בעיקר בארמית. והשומרונים, סליחה? כאילו סתם, שירתתי עם קראית, אז כאילו, הרבה יותר מעורב. זה מה שהוא אומר. זה בדיוק מה שהוא אומר. שהם הרבה יותר קרוב. זה מה שאלכס הסביר לך, שהם חלק, היהדות לוקחת אותם כחלק מהם. כמגמה, כאשר את השומרונים היא לא מקבלת. זה קרה גם הסביר לך את זה. והשומרונים יושבים בעיקרון בשתי... הם חצוי את השני... שזה שכם, הכנזים. וחולון בגלל שרת. שאלה שיש להם, שגרים בגלל שרת, למעשה יש להם תודה כפולה אזרחים לכל דבר, גם משרתים בצבא וכל דבר. ובהר גריזים? לא, יש להם רק תודה פלסטינאית ולא... מעניין. כמובן שאחד מהארכיטיפים החשובים, כשכרגע דיברנו על זה, זה גם הגיבוי נשמות, שזה נמצא. כמו שאמר לכם, בגלל שיש היררכיה כאן בעולם הזה, יש היררכיה בעולמות האמונה, לפי האמונה של העולמות האחרים, אז יש כמובן אמונה בגלגול נשמות, כאשר אצל היהודים, אנחנו כל כך פנאטים, שאצל היהודים, מי שיהודי פעם אחת, עבוד לו. אחי לא רוצה להיות יהודי בגלגול הבא, אמרת לו, עבוד לך, חמוד, עבוד לך, אם אתה יהודי, עבוד לך. זהו, לא רוצה, לא נמאס לו, מה תראה לי, מה זה רמות שלי, יהודים, פעם יהודי, תמיד יהודי. עכשיו, יש עוד דת כזאת מטורפת, היה דרוזי. אבל סוגית מאוד, שהיא דת סוגית. כן, אבל גם פנאטית נורא, את לא יכולה להידרס, יותר גרוע מצווים. מנעת, בשביל להפוך ליהודי, את אומרת, גם בסופו של דבר. אבל אצל דרוזים כלום, את לא יכולה להידרס, כאילו. אין דבר כזה. זה סגור טוטלי, את לא יכולה להפוך לדרוזי, את תמותי, את יכולה. אין גיור. אין גיור, לא גיור, אין דירוז. אין מילה כזאת, אין דבר כזה. אבל זה דברים שכן יכולים להשתנות, כמו אצל השומרונים למשל, אי אפשר היה לקבל את הדת השומרונית. אבל בגלל שהם מתמעטים והולכים, היום הם כן מאבקים נשים אבל בגלל זה, נכון? גם השומרונים חוזר אותו
לשומרונים, ליהודים. כן, יש לנו, אבל זה מצורך. מצורך עושים קצת השתלמיות, אבל גם השומרונים. דרך אגב, בין היהודים והשומרונים. אצל השומרונים, למשל, אנשים הם במעמד הרבה יותר מפנק, בוא נגיד ככה. כי סתם דוגמה, אם האישה השומרונית בתקופת הלידה, כמו אצל היהודים, אז לבעל אסור להתקרב, אבל עדיין מבשלת, עדיין מכינה, אבל אצל האישה השומרונית בתקופה של הלידה, פשוט האחיות שלה והמשפחה הקרובה באים, מבשלים, מנהלים, מספרים, היא בשבועיים של חופש. כמו השבטים אפריקאים, אתם יודעים שיש כאילו שבטים אפריקאים או שבטים אינדיאנים שיש את ה-community of women, נכון? כן, כן, community of women, מרקה, נהדה, ואצל היהודים זה כבר, פשוט כבר, האם מנקה כל החיים? נידה, לא נידה, כן? ועוד שאלה, כשהייתי ביפן, הייתי במקדש בודהיסטי. עכשיו, אני לא יודעת כמה זמנים יש, אבל הכרתי רק זה. המון. אבל הייתי במרכזי שזה בהר כהן, עם הפגירה. זה המקום פגני ברמה שאני בכלל לא התכוננתי אליה. למה את חושבת שזה יותר פגני ממנו? לא, לא נכון. אוקיי. לא, אבל לא ציפיתי. זה רק כמו שזה כל המטרה שתצאו מפה ותראו את הדברים האלה. יותר פגני מהר מהר או לא, נכון? אני לא הולכת לשם. תלכי, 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 אותו דבר. אותו דבר, גם שם יש בו ניסה, גם פה יש בו. מה זה? מה זה ללכת לקברים? תגידי לי. אבל זה גם הפולחן בתוך בית המקדש. נגיד ישר תשעה והיה את התפילה של אז אני אומרת לך, האדם, זה בדיוק, מה שאני מנסה להגיד לכם. אתם רואים את האחר ואתם לא רואים את עצמכם. ולכן נתתי השוואה בין כל הדתות להראות שזה זה הטבע האנושי, רק שהטבע האנושי גם רואה שהשני קצת פסיכי ואני חכם. הוא גם בעיה. אבל יכול להיות שיהודי זה survival matter. יכול להיות שזה בעיה של הישרדות. הוא יודע שהוא כזה מטומטם, הוא צריך להתחיל לעשות מאמץ ולעבוד על עצמו. אבל בוודאי שאין פגני. יש להם בודהות לכל דבר. כמו שההינדים, יש להם אין לכל דבר. כמו שקדושים, אני בתור ילדה שחייתי בספרד שנים, אני מבודדת מה לעשות עם עצמי. כי אין לי, כקואל יסל דיה דתו סנטו, מתי זה יום הקדוש? יש יום הולדת ביום הקדוש. מה זה? לא תינס סנטו טו, אין לך קדוש. אמרתי, מה, לי אין קדוש? אני אחפש לי קדוש. מצאתי לי קדוש. מצאתי דווקא ביום הולדת, ואמרתי שאצלי זה נופל קשר ביום הולדת. היא ילדה בת 10-11 שמרגישה כל כך אחרת. אמרתי, זה לא הולך ככה. מצאתי את 15 ליוני, מי הקדוש של 15 ליוני? אמרתי לכולם שאלדיע לניסנטו, סיסי, כן, סנטה ססיליה. מי זו סנטה ססיליה? זאתי שפוקחת עיניים לעברים. מה? ראית את הנולדת שלי. כנראה, הייתי נורא מבסוטה מזה, אמרתי, יו, סנטה ססיליה, בסדר. בבקשה. כל, פשוט אין לך מושג כמה בודהה ובודיסטות, ולמה, ומורים, ובחבורה עצומה של דימויים שיש לה שם, מבינה? אבל... זה לא בדיוק כזה, זה ש... לא, לא! אין לי את... ולכן אמרתי לך, ויש הבדל עצום בין זן בודהיזם לבין בודהיזם. יש הבדל עצום בין סופיזם לאסלאם. יש הבדל עצום אם את קוראת את ה... את השירה של פרנציסקוס הקדוש לבין הפרנציסקנים שאמרו את כל העם, את הבנדיקטינים, את כל החמולה, הם אמרו פרנציסקנים. איפה פרנציסקוס ואיפה הם? איך את קוראת לדת של החילונים בעצם? הדת של החילונים לא מאמינים באמת פגנים. הם גם פגנים, אל תדעי. האתאיסטים, הם גם פגנים. האתאיסטים, בדיוק כמו האתאיסטים, הם גם פגנים. לא, מה אתה יודע? מה אתה, מה? הרי רק לפתוח, כמו שאני מראה תמיד לתלמידים שלי, הדבר החדש שקראתי הבוקר, יש כוכב חדש. 13 מיליארד שנה
עכשיו יודעים שהכוכב החדש הזה הוא הקדום ביותר. מה אתם יודעים? אתם השתגעתם. כל פעם אתם רוצים למצוא אחר. עכשיו יש לנו כוכב חדש 13 מיליארד שנה. איך יודעים שהכוכב הזה הוא הכי קדום? תגידי לי. מכיוון שיש לו מעט מאוד ברזל, וכל הדור של הכוכבים הראשונים, זה סברה, תיאוריה, אחרי המפץ הגדול, היו רק על מימן, אוקיי, והליום, ולא היה ברזל. זה רק היה בדור השני והשלישי. אבל כל פעם יש לך תיאוריה אחרת, תגידי לי, זה לא, לא פגני? זה, תגידו שיש סברה, זה הכל סברות. את יודעת מי לא פגני? מי שמשאיר את התהיות. מי שמשאיר הכל פתוח, את התהייה. בזכות המבוכה. מה? בזכות המבוכה. לא, בזכות המבוכה זה זה שרוצה תשובות. לא בזכות המבוכה. לתהייה, לא, למה את צריכה להיות מבוכה? את רואה את כל העולמות האלה, את צריכה להיות מבוכה שאין לך את התשובות המלאות להכל? את יכולה לוותר על המבוכה. ורק להיות בתהייה. זה שלא יודע. זה שמחפש ולא מתחרבש ולא חושב שהוא יודע את הכל, והוא כל פעם מחפש ומגלה נדבך. אבל זה שאומר, אין אלוהים, זה שאומר, מה קרה לבדה? אם בכל המדע הזה אנחנו כל פעם מוכים על משהו, תראה, משאירים אותו. כשדיברת על הרב מדברית, כשהוא נפטר, והאמורים, והרב עובדיה, זה הזכיר לי את הרב איינשטיין של החילונים, אותו דבר. וגם האמורים ש... אני חושב, מה שמחתם? דפנה. דפנה, אני חושבת שאת עובדת במיליון אחוז. זה בדיוק. גם בלעיר, זה אותו דבר. זה אותו דבר. גם הריאליטי. גם הריאליטי, זה אותו דבר. את צודקת, זה פשוט מקביל. זה ארכיטיפ של בן האנוש, זה מה שניסיתי כאן להסביר, והמסקנות שלך מסקנות נכונות מאוד. מאוד נכונות. אני צריך מלך, כן? אז או שיש לי עגל, או שיש לי, אם זה שאול, אז שמואל, אז ממליך את שאול המלך, כמו שקרה איתו, אבל את שאול, או שיש כל פעם איזה אחד חד... רגע, מי נהיה רגע שאני מסכן? מה קורה עם המופרע שלי, עם כל העגל שלנו? הוא לא עושה כלום, הוא רק נגע לה בחזה, הוא רק לוקח ילדות, הוא לא עושה איתם כלום. כלום, הוא רק נגע לה קצת בחזה של ילדה בת 13. תגידי לי, נו, מלך ישראל, נו בבקשה, נו, מה תגידי לו? אני צוחקת על זה. אלה גולן, אהוב זה, אהוב אריק, אהוב פוטבול, הפועל, זה, והמונים צריכים איקונה. זה הארכיב. זה כל מה שלכם, יפה מאוד. יש לכם עוד שאלות? כן. בבקשה. הייתה פעם קאסה איסי, זה מזרד יהודה. כן. אני לא זוכרת את הכל בכולה, אבל... מי שזה משהו כולי... קאטה איסיים, הם חלק, כנראה שהם חלק מהיהד יהודים. כאשר אצל היהודים היו הרבה מאוד מגמות, הצדוקים והפרושים, והאיסיים, כמו שיש למשל אצל ההינדים, כל מיני כתות וסקטות, גם אצל היהודים יש סקטות שונות. את הרי יודעת שבסקטה של היהודים החרדים אשכנזים, אז רק הספרדים מלמעלה יכולים להיכנס, כי האחרים לא, יש גם לנו בסקטה הזאת. מה נעשה? נכון או לא? אז האיסיים היו סקטה של מתנזרים, ויש סברה שישוע הנוצרי הסתם לאותה סקטה של מתבודדים במדבר. משהו בטוח שבחנן המצבים היה אחד מהם, ובזה בא גם העניין של ההגבלה של הישועים. בטוח כלום לא בטוח, אבל זה סברות. שום דבר לא בטוח. כן. כן, עד כמה ש... לא, לא בטוח כלום. כלום לא בטוח, חבר'ה, הכל סברות. זה מה שאני מקווה, שיצאתם מפה עם ההבנה שהכל סברות. התהייה.